בזאת חנוכה. מה המיוחד בזאת חנוכה? זה נחמד. מה המיוחד בזאת חנוכה? מה שהתחלנו באלול, בקיץ, ימי הרחמים והסליחות, עניין של התשובה, עניין של השינוי. זאת חנוכה מסיים את כל הפרק הזה שהתחלנו באלול, המשכנו בראש השנה, הגשנו גם ביום כיפור, הגענו לסוכות, הגענו להושענא רבה, הגענו לשמחת תורה, הגענו לחנוכה, הדלקנו את הנר הראשון, המשכנו הלאה, והגענו לנר השמיני. שמיני זה מעל הטבע. 8 הוא מעל הטבע. היום אנחנו נמצאים ביום קדוש שהוא מעל הטבע. והיום הזה מחבר את כל הימים הקדושים, כדי שהאדם, אם הוא לא עשה שינוי, הוא יעשה שינוי. כי האדם נוצר לעשות שינוי. האדם הוא צריך לעשות, כל הזמן לעשות, לתקן ולעשות, לשפר ולעשות. וגם אם הוא נופל הוא ממשיך, והוא ממשיך. והיום, ביום הקדוש הזה, יש כוחות אדירים לעשות שינויים גדולים, גם ברוחניות וגם בגשמיות. וכולם צריכים שינויים. כולם צריכים להצליח יותר, לתקן, לעבוד על המידות, ולשפר, ולהמשיך. אז אני מברך פה את כולם, כל מי שנמצא פה, וזקוק לזיווג, לבריאות, לפרנסה, לשלום בית, לילדים, שכל מי שנמצא פה, כל מי שיבקש עכשיו יתקיים. אני לא רוצה לעבור על כל אחד, כי אולי נפספס מישהו. אז כל מי שנמצא פה, בזכות החיבור הקדוש הזה, והאחדות, והאחווה, וזה הכוח של חנוכה, האחדות והאחווה, והאור הקדוש הזה, שנבקש ממנו בקשות טובות, ונבקש גם על חברינו, כי זה חשוב מאוד שאתה מבקש על השני, ככה אנחנו ערבים אחד לשני. נזכיר לחנוכה שמח, וזאת חנוכה, שניגאל גאולה שלמה ברוחניות ובגשמיות. והיום הזה הוא יום גדול, ננצל אותו באהבה ובשמחה, מצוות ומעשים טובים. חנוכה שמח. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, ואנו מהם בזמן הזה. אמן.